סבון לבית חולים. תחילת המלאך, מה שיש לנו פה, אחד זה שתי קלאצ'ים רוסים, שזה אומר שזה של בכיר שלהם, שם המלאך יש פה רימונים שנראים מאוד מאוד חדישים, לעומת מה שמצאנו עד כה, כמות נפצים מטורפת. כאן אתם יכולים לראות את החגורות נפץ שמצאנו עם המערכות הפעלה שלהם. יש פה לבנות חבלה ועוד חומרי נפץ שאנחנו לא מזהים,